עכשיו יש פה קיר, מה המציאות רוצה עכשיו? שיהיה פה קיר. עכשיו אם אתה חושב, המציאות רוצה שיהיה קיר, אני חושב רק על מה שהמציאות רוצה, אז אין שום קונפליקט. אבל אם אתה, נגיד, רואה קיר, ואומר, חבל שאין פה גינה, אתה חשבת על מה שיש ברגע הזה? לא, חשבת או על מה שהיה פעם, או על מה שאולי יהיה מחר? אל תחשוב על הרגע, תחשוב רק על הרגע הזה, ברגע הזה. מה זה הרגע הזה? דוגמה. מה שלא שצאת לי עכשיו זה הרגע הזה. לא, ברגע הזה מה שיש. מה זה מה שיש? מה זה, תחשוב על הרגע הזה? אוקיי, אוקיי, אין בעיה, אין בעיה, אין בעיה, אין בעיה. המחשבה שלך. באה לך המחשבה. אבל בוא, עזוב, הוא עוד לא הגיע, לעומקים האלה הוא לא הגיע בשביל. עזוב, זה מורכב מדי. דוגמה, נגיד כואב לי הגב. לפי שיטת כוחו של הרגע הזה, היא צריכה להגיד, כרגע כואב לי הגב, אני מתרכזת רק בכאב גב, מתבוננת. כאב גב, כואב גב, זהו. אני לא חושבת על זה שאתמול הייתי בריאה. ואני לא חושבת על זה שמחר אני אהיה בריאה. כי אם אני אחשוב על זה שאתמול הייתי בריאה, יהיה לי רע מזה שכואב לי אגב עכשיו. ואם אני אחשוב על זה שמחר אני אהיה בריאה, יהיה לי רע מזה שכואב לי אגב עכשיו. כוחו של הרגע הזה פירושו, אני חושב רק על מה שקרה ברגע הזה. ברגע הזה כואב אגב, אני חושב רק על זה שכואב אגב. זה הכל, זה נקרא כוחו של הרגע הזה. אלא מה? עד כאן זה הגיוני, נכון? זה הגיוני. כי רגע... אני, הקונפליקט אפשרי, תקשיב. עכשיו אני אסביר לך למה מי שחושב על הרגע הזה מגיע לשלמות. יש לך אמרים על זה של הרגע. תלמד, אני מסביר לך את מה שהוא לא הסביר בהרצאות עדיין. אני מסביר לך למה מי שחושב על הרגע הזה מגיע לשלמות. כי השלמות נמצאת ברגע הזה. החיסרון נמצא ברגע אחר. זאת אומרת, אם אני מרוכז רק במה שקורה ברגע הזה, אז אני לא יכול לחוות שמשהו חסר. נכון. כדי שמשהו יהיה חסר, אני צריך לחשוב על משהו שלא נמצא פה. או על משהו אחר. אז לא יודע לזה התקדם. והוא התכוון לזה, זה מה שאומר לך, הוא התכוון לזה. אבל עכשיו, ועכשיו לנו הייתה את הזכות, הייתה לבני האדם את הזכות, בדורנו אנו, שרב בן אדם, אין לי מושג מה היה הסיפור שלו, ושהוא גילה לנו סוד כל כך גדול, שמי שחושב על מה שקורה ברגע הזה, באמת יש לו שלמות. ואז היה בן אדם עם סוד עוד יותר גדול, שהלך לשאול אותו, תגיד לי אדוני היקר, מאחר שכוחו של הרגע הזה כל כך חשוב, אני רוצה 24 שעות ביום להיות בכוחו של הרגע הזה. עכשיו אני רוצה כל כך, כל כך אני רוצה להיות בכוחו של הרגע הזה, שאני מבקש שתביא אותי למצב שבו אני לא יוכל לחשוב על רגע אחר. לא רק שאני אחשוב על הרגע הזה, שאני אפילו לא ידע מה זה רגע אחר. למה? כי אם בתודעה שלי עדיין יש אפשרות לחשוב על רגע אחר, אז אני עדיין בטוחי חווה חיסרון. מאחר שהרגע הזה הוא חוויית השלמות, אז... מי אמר שהרגע הזה הוא חוויית השלמות? כי אם אתה חושב רק על הרגע הזה, לא, לחשוב, כי אם אתה, תקשיב, יש מציאות, אם אתה חושב רק על מה שיש, ואין לך קונפליקט, אז זה שלמות. אין לך שלמות, אבל יש לך חוזר של משהו אחר. לא, אבל אתה לא חושב עליו, אתה חושב רק על מה שיש ברגע הזה. אני מבין, אתה לא חושב אפילו, אתה אפילו לא נמצא. אתה לא, לא יודע מה, אתה יש שולחן, אתה רואה את השולחן, לא רואה שום דבר, אין עוד מלבדו. שולחן, רק שולחן. לא, יש שולחן, יש עוד מלבד. אה? יש שולחן, יש עוד מלבד. זה מורכב מדי, אנחנו מסבירים. לא, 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 זה דברים מורכבים. אם הוא מבין את זה, הוא מבין שאי אפשר לחשוב רק על הרגע הזה. אז הוא לא היה כתוב את זה מלכתחילה. אבל הוא לא הבין, הוא אמר כן אפשר לחשוב רק על הרגע הזה. הוא עוד לא הבין אפילו שאי אפשר בכלל. אני חושב שאני מבין מה אתה מתכוון. תקשיב, בוא נתקדם, בוא נתקדם. לא, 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 בוא תנסה להבין אותו. הוא מבחינתו, הוא אומר משהו נכון, הוא אומר משהו נכון, הוא אומר אם תצליח לחשוב על דבר אחד, לא יהיה לך שום בעיה, מזל טוב. למרות שהוא לא הבין אפילו את מה שעכשיו אמרתי, כי הוא לא אמר את זה. בספר כתוב אם תחשוב רק על דבר אחד, לא כתוב את זה. כתוב אם תחשוב על דבר אחד, לא, כתוב אם תחשוב. אם זה היה דבר אחד, דבר אחד, אז הוא כותב כוחו של האחד. מה זה כוחו של הרגע הזה? מה זה קשור לרגע הזה? תגיד כוחו של האחד, תחשוב על העתיד, אבל רק על העתיד. תחשוב על העבר, אבל העבר, זה לא קשור לרגע הזה בכלל. לא, תחשוב על הרגע הזה. אוקיי, מקובל. עכשיו תקשיב. יש איתו חסר. עכשיו, אני בא לבן אדם, אני אומר, תקשיב, נכון, הרגע הזה זה הדבר הכי חשוב, אם אני אחשוב רק עליו, אני אהיה בשלמות. ולכן, תציע לי בבקשה, אדוני המואר, החכם באדם, שאלוהים מדבר מגרונו, מה שאתה רוצה. אלוהים הוא מכובד, נגיד שזה אלוהים אפילו כתב את הספר. אלוהים כתב את הספר. אתה אומר לו, תקשיב אלוהים, תסביר לי בבקשה, איך אני עכשיו יכול להביא את עצמי למצב שאני יהיה רק ברגע הזה. כי אם הרגע הזה הוא כל כך
טוב, אז אני רוצה להיות רק שם. למה אני צריך לחוות חסרונות ברגעים אחרים? איך עושים את זה? ואז התשובה שהוא איתה לך, זה שהוא עצמו לא נמצא שם. עכשיו, מה ההוכחה ש... עכשיו, ואם הוא לא ייתן את זה, מה ההוכחה שהוא עצמו לא הצליח להיות רק ברגע הזה? לא משנה אם הרגע הזה הוא טוב או רע. הוא עצמו... עצם זה שהוא עונה לך. זהו, אתה אומר לו, תקשיב, עכשיו אתה דובר, אתה אומר לו, אתה דובר שפת אנגלית, אומר לך, כן. אתה אומר, איך אתה יודע אנגלית? כי אני זוכר שלמדתי את זה בבית ספר, רגע, אבל אמרנו שאתה ברגע הזה, לא? עכשיו, אז הוא יגיד לך, לא, אני התכוונתי שתהיה ברגע הזה לגבי דברים מסוימים. אני אתך, לא, לא התכוונתי שתשכח את השפה האנגלית. התכוונתי שכשיש לך בעיה, תחשוב על הרגע הזה. תגיד לו, מדהים. עכשיו, בוא ננתח למה כשאני חושב על הרגע הזה זה גורם לי להרגיש טוב. אם נבין למה כשאני חושב על הרגע הזה זה גורם לי להרגיש טוב, במילה נבין שאפילו זה שאני זוכר איך דוברים את השפה האנגלית זה גורם לי להרגיש רע. זאת אומרת, נכון, תראה, אם הוא לא מבין למה כוחו של הרגע הזה הוא טוב כל כך, אז הוא לא מבין, הוא אומר, מה אתה רוצה? מה, כוחו של הרגע הזה זה נכון, אבל אני לא חייב לא לדעת לדבר אנגלית. אין סתירה, אני יכול גם לדעת לדבר אנגלית, וגם להיות רק ברגע הזה. אבל אם אתה תשאל אותו, למה הרגע הזה זה כל כך טוב? ומה המשמעות של הרגע הזה? ולמה כשאני חושב על רגע אחר יש קונפליקט? ולמה זה? נכון, כי פה אתה חושב רק על המציאות, ופה אתה חושב על משהו אחר. אז תגיד לו, רגע, אז כל דבר ודבר שאתה חושב עליו, אתה חושב גם על משהו אחר. גם כשאתה רואה ממך דלת, אתה לא חושב רק על הצורה הזאת, אתה חושב, רגע, אני זוכר אבל שככה וככה, אז יש לזה, אז אתה לא מסונכרן ב-100%. זאת אומרת, כשאתה חושב על הפונקציונליות של הדלת, אתה בעצם חווה את החיסרון של הדלת. כשאתה חושב על משמעות הדלת, בעצם חשבת על מה שהדלת לא. ואם חשבת על מה שהדלת לא, אז תביא את החיסרון. זאת אומרת, שהוא אפילו לא הבין... זה די מסובר. לא! לא, אני הבנתי מה שהוא אומר. לא, אני אומר, הוא אפילו לא הבין, הוא אפילו לא הבין למה כוחו של הרגע הזה זה כל כך חשוב. לא הבין אפילו למה זה כל כך חשוב. אז מה אתה לא בעצם שנניח? קודם כל, שיבין למה כל כך חשוב. עכשיו, מה שאני אומר זה שהוא לא הבין את מה שהוא אמר, הוא לא הלך עם מה שהוא אמר עד הסוף, לא עשה, ואז אתה אומר לו, ונניח, עכשיו הוא יכול להביא אותך לשם, ונניח, בוא נניח שאני טועה. בסדר, בוא נניח שאפשר גם לדעת אנגלית וגם להיות ברגע הזה, נניח. הוא יכול להביא לי נוסחה שאני 24 שעות ברגע הזה, רק ברגע הזה. הוא שילמה, מי אמר שהוא יכול להביא את זה? מה? למה להיות ברגע הזה כל הזמן? כי זה כל כך טוב. אז אני אמות, אז מה? אבל זה טוב. אני רוצה, הוא אומר לי, כן, אבל אם אתה חושב רק על הרגע הזה, אתה תמות בעוד 3 ימים, אז מה? יהיה לי 3 ימים של הנאה אלוהית צרופה. ואחר כך אני אמות. מה, עדיף לחיות 70 שנה ברגעים אחרים? אני מעדיף להיצמד לרגע הזה 3 ימים ולמות מתוך חוויה אלוהית. מאשר לחיות 70 שנה בחוויה של... למה לא? למה אני רוצה רק הרגע הזה? אין, אי אפשר. עכשיו, טוב לי זה. אני רוצה גם שיביא אותי לך כל מה שאני אומר שהוא לא יכול, אני יכול להביא לך, כן? אתה זוכר את זה, אל תשכח את הפרט השפיע קטן. לא, זה נכון, זה גלרת הערות. אני אסביר לך אחר כך. אחר כך. עכשיו אנחנו מסבירים למה הוא לא יכול. אתה נדוק למה אני כן יכול. קודם כל תשתכנע שהוא לא יכול, רק אתה לא אסביר לך אני יכול. עכשיו, בוא נניח עוד דבר. אני לא רוצה רק שהוא יביא אותי למצב שאני רק ברגע הזה. אני רוצה גם שהוא יביא אותי למצב שהתודעה שלי, ברמת הפוטנציאל שלה, לא תוכל לחשוב על רגע אחר. הוא יכול להגיד, כן, אם תעשה את זה ואת זה ואת זה ואת זה, תחשוב תמיד רק על הרגע הזה. אבל האם אתה גם יכול להתחייב לי שאם אני אעשה את זה ואת זה ואת זה ואת זה, גם התודעה שלי, גם, אתה מבדל לי גם את האופציה לחשוב על רגע אחר? אני רוצה שזה גם יהיה לא מאמץ. אני גם רוצה שזה יהיה לא פעולה רצונית. אני רוצה שמעצמו אני אחשוב רק על הרגע הזה. קודם כל, אם היא רצונית, זה כבר לא הרגע הזה. אני יודע, עזוב, זה דברים מורכבים. אני מסביר לך, אני אומר לך, בוא נניח שהוא יגיד, כן, הנה, שב, תעשה מדיטציה, תעשה, תחשוב על הרגע הזה. נניח. האם אתה יכול, באמצעות הנוסחה הזאת, של האם אתה יכול לגרום לכך שהתודעה שלי יתבטל ממנה הפוטנציאל לא לחשוב רק על הרגע הזה? איפה הוא יכול? הוא אומר, אני לא יכול. אז אתה לא יכול לנקות אותי לגמרי. לגמרי מלא לחשוב רק על הרגע הזה. בקיצור, קשקוש. אתה? בקיצור, מביא לך איזה סיפור. זה כמו שמישהו אומר לך, אתה יודע מה צריך לעשות כדי להרוויח כסף? צריך לעשות השקעות נכונות. איזה תובנה גדולה. אני לא מבין. אתה יודע מה זה אומר, צריך לעשות השקעות נכונות? אתה צריך
תבדוק כשהבורסה יורדת, תקנה, אבל גם תבדוק שהיא תעלה אחר כך. אני לא יודע שהיא תעלה אחר כך. זה לא אומר שום דבר. אם יש לך בעת עכשיו על הרגע הזה, מה זה אומר? מה אני אעשה איתו? אז מה? אז אני רוצה שאותך לשאלה רגע. אבל אני, שאני בלן נחוש, כשאני עברה במוחי המחשבה של הרגע הזה זה טוב, אמרתי, אני עכשיו, אני אפור איך עובדות המחשבות שלי, מאיפה זה, ולמה זה, ומה זה זה, ומה זה זה. נגיד לדוגמה, אני קלטתי שכשאני חושב על שולחן, אני לא חושב רק על הרגע הזה. אמרתי, אני עכשיו רוצה להבין מה זה שולחן, ואיך באות לי מחשבות, ואיך הן מתחברות, ואיך הן נוצרות, ואיך זה וזה, עד שמעצמו הגעתי לסוף של התהליך. אמרת, זה הסיפור, זה ההבדל. יש לוזרים, יש לוזרים עוד יותר גרועים, שהם יודעים שהם פחות חכמים ממני, ויודעים שהם פחות חכמים מכל לוזר אחר, הם כבר החליטו שזה יותר חכם מזה, או שזה כמו זה. בן אדם בבית משוגעים אומר, אתה יודע, נראה לי שהדוקטור ההוא הוא חכם כמו הדוקטור ההוא. אתה אומר לו, רגע, ואתה דוקטור? אומר לך, לא, אני, תראה, אני עוד לא דוקטור, אני עדיין, אני בשלבי לימוד. אבל אז אם אתה בשלבי לימוד, איך החלטת שהוא חכם כמו? או שהחלטת שזה חכם יותר מזה? איך אתה יודע שהוא חכם יותר חכם? אף על פי שאתה יודע שאפשר להוכיח את זה גם מפה וגם מפה, שזה יותר חכם. מה להוכיח? שזה יותר חכם. אתה יודע להוכיח? אל תוכל, אז אל תגיד. לבן אדם נכנס עכשיו, עושים לו, הוא מביאים לו שני מאמרים בפיזיקה ברנית, עם נוסחאות. הוא אומר, אתה יודע, נראה לי ששני הזה, הם נראים מאוד דומים. נראה לי שכנראה ששניהם יש בהם איזה נוסחא, שניהם זה התגלית הבאה. מאיפה אתה יודע מה? אתה מבין בזה בכלל? ראש הבן אדם אומר, זה יותר חכם. ואתה, כדי להגיד שמשהו יותר חכם, אתה צריך להגיד, תקשיב, אני מבין אותו, מבין אותו, ואני אומר לך שלפי ההבנה שלי, זה יותר חכם מזה, זה שווה לזה. אבל מה אתה, מה הייתם אומרים? זה כמו אחת וכו' וכו'. שהיא כבר החליטה, זה כמו זה, או כל הדרכים מובילות לשם. ומה מפתל לדעת לפעמים מובילות? למה, תגעת לסוף? מה, כבר הלכת עד הסוף, עמדת בסוף, אומרת, הנה ראיתי זה מוביל לשם, אבל את לא הלכת בדרך הזאת עד הסוף, הלכת בדרך הזאת עד הסוף. יש שתי דרכים שהולכות ככה, ובדיוק בסוף, אחד נופל לתאום ואחד ממשיך הלאה. והם תומכים ממש כעל אותו הזה, אתה מבין? נגיד לדוגמה, אתה יכול נגיד לזרוק כדור במהירות מסוימת, ואחר כך לזרוק עוד כדור במהירות על אותו מסלול. אבל המהירות לדוגמה קובעת האם הוא יעבור מעל הבור או לא. אותו זה. בואו נגיד הלך במהירות אחת, והוא הלך במהירות אחת. אתה אומר, רגע, אבל הוא הולך על אותו מסלול. כן, אבל הוא במהירות מסוימת ובזווית מסוימת, לכן הוא יקפוץ את הרמפה, הוא לא. הוא יתקע ויתפוצץ. ולכן, זה העניין. אני רוצה לשאול שאלה. עכשיו, רגע, בואו נחזור. עכשיו, שאני קורא טקסט, עכשיו, שאני קורא טקסט, טוב, תשאל. אני יודע, זה משהו כזה. תראה, יש אנשים מסוימים, תסביר לי סתם ככה, יש פה איזה משהו שמעניין אותי, שאני דבר ראיתי זמן. אחר כך אני רוצה גם להסביר רגע, אבל אז בוא נתן להמשיך. עכשיו, שאני קורא טקסט, כוחו של הרגע הזה, או כוחו של מה שאתה רוצה. לא משנה. אני בודק כמה... חד של המחשבה. קודם כל, כן, להצליח בכוח המחשבה. לא משנה, לא משנה. עכשיו, דבר ראשון, בודקים עד כמה הדברים כתובים שם בצורה קיצונית. עד כמה הם בקיצון של הדבר.